זה הכל בשבילך. הביתי להשקיעה, עדיין לא עבר זמנה, הכוכבים זורחים חינם כל השנה. לאן הברווזים? אין, את וברנר, אתם פשוט הזוג המושלם. אבל תגידי, הוא יודע מזה? גם לנו עוד יקרו, והכל בשבילך. הודון קישוט, אל תהיה כל כך תמים, בעולם ילד אין מקום לסתם חולמים. הודון קישוט, תתעורר למעני, כך או כך תישאר הביר שלי. אמצע לי עבודה, אלך לעבוד בבית מלון, עם כסף שאחסוך אבנה לנו ארמון. זה הכל בשבילך, הביתי להשקיעה. מאיה, מה את עושה? מה את עושה זה? אמרתי לך שאני לא רוצה, תהיה פר. הודון קישוט, תתעורר למעני, כך או כך תישאר הביר שלי. זה הכל בשבילך.